דוקטור יעקב גורדון, שלום, בוקר טוב אדוני. בוקר טוב ישראל. תודה שאתה מצטרף אלינו משוודיה. מה קרה אצלכם? תראה, מצב התחלואה במדינה כרגע, לפי הדיווחים של הטלוויזיה או מס מדיה, הוא לא כל כך ברור. לכן אנחנו צריכים, כשאנחנו מדברים על שוודיה, אנחנו צריכים להתייחס לסקנדינביה, או למדינות שדומות לשוודיה מבחינה ביוסוציאלית. בשוודיה יש 10 מיליון תושבים, ויש 5,400 מתים. בכל סקנדינביה, זאת אומרת, נורווגיה, דנמרק, פינלנד, איסלנד, סך הכל 17 מיליון תושבים בערך, 1,200 מתים. אז זה אומר בעצם דוקטור גורדון, שאם מסתכלים על המודל השוודי, שכלל בין היתר אי סגירה של המשק, אי סגירה של המסעדות, אי הפרעה לחיים הנורמטיביים, המודל הזה בעצם קרס. כן, זה מה שמדווחים בעיקר בעיתונות הזרה. אם אתה צופה ב-BBC, מדברים על החוסר בלוקדאון, שלא היה לוקדאון בשוודיה, ומדברים על הניסוי השוודי, ולמעשה לא הצליחו למנוע את מקרי המוות הרבים, וגם לא הצליחו למנוע את ההידרדרות בכלכלה. כן. זה נכון. אז מבחינת התקשורת הזרה הבנו, מה לגבי השיח הפנימי בתוך שוודיה, שם לא מתייחסים להתנהלות של ההנהגה ככישלון? קשה לדעת. מצד אחד, כדי להבין מה קורה בשוודיה, צריך לראות עיתונות זרה או לקרוא עיתונות זרה. הצעירים בדרך כלל לא שומרים, יש המלצות שהן גנריות, האוכלוסייה המבוגרת נפגעה, ולכן היא זו שהכי ממושמעת. אין המלצה להשתמש במסכה. אין חובה? אין חובה. אפילו אומרים ששימוש במסכה לא נכון, יכול להיות יותר גרוע מאשר אי שימוש. אבל רגע, דוקטור גורדון, תן לי שנייה רגע להתעכב על השאלה של ההנהגה. הציבור השוודי מפנה ביקורת כלפי ההנהגה שלו? בוודאי, בוודאי. יש ביקורת, יש ביקורת בעיתונות, יש ביקורת ברחוב. בוודאי שיש, גם הכלכלה היא כרגע בעייתית, ולכן יש, מרגישים את הביקורת, כן. אז אתה אומר, אין הפגנות, אבל אתה אומר, לא חובה, גם עכשיו, עדיין לא חייבים לשים מסכות, ההנהגה נכשלה ויש ביקורת, יש איזשהם סימנים של שינוי מדיניות? הבריטים הרי בזמנו הלכו על המודל השוודי בהתחלה, עשו יוטרן מהר מאוד, מתי השוודים יעשו יוטרן? זה קשה לדעת, לי קשה להבין את זה, אבל ההרגשה הכללית היא שלא נעשה מספיק כדי למנוע כל כך הרבה מקרי מוות. זאת הרגשה כללית. כן, עכשיו אתה אומר שאנשים לא יוצאים עדיין למחאות ברחוב, כלומר הם מקבלים עדיין את המציאות כפי שהיא, אבל יש סימנים, יש תחושה שאולי יהיו הפגנות, תהיה מחאה? לא. אני חושב שהמחאה השוודית די שקטה, ובסופו של דבר היא תורגש בבחירות, או משהו בכיוון הזה. המחאה היא לא כמו בארץ, היא די שקטה. כן, זה אני מניח בין היתר כי מסייעים ועוזרים לאותם אנשים שזקוקים לסיוע סוציאלי, כי זאת שוודיה. אבל דוקטור גורדון, אתה רופא. אתה ועמיתך לא מפעילים לחץ על הממשלה לשנות כיוון? אנחנו מדברים הרבה בינינו, ויותר מזה לא. איך זה יכול להיות? הרי אתם תחת עומס כבד מאוד עכשיו. כן. העומס בעבודה מורגש, אני עובד במרפאה פסיכיאטרית, ויש הרבה חרדות, ויש הרבה בעיות שם, זה נכון. מה לגבי בתי החולים, מערכת הבריאות עומדת בלחץ, או שמתחילה להתקרב לרף עליון, קו אדום? כאן, איפה שאני עובד, מערכת הבריאות די עומדת, יש הרבה לחץ, אבל לפי הנתונים, הם עומדים בלחצים, מה גם שאין בדיקות כמו בישראל או במדינות אחרות. זה לא נעשה בצורה סיסטמטית. לכן אותנו בודקים למשל, רק במקרה ואנחנו מפתחים סימפטומים, אחרת אנחנו לא נבדקים.
עד כדי כך. אם אתה אסימפטומטי, אתה בכלל לא יודע שנדבקת, יכול להיות שאתה עובר את זה ומדביק עוד אנשים. כן, כן. יש הנחה, מין הנחה שהיא מוטעת, שחולה שהוא פרה-אסימפטומטי או אסימפטומטי, הוא איננו מדביק. כמובן שזה הנחה מוטעת. דוקטור גורדון, לסיכום אתה אומר, אתה לא רואה סימנים של סגר בשוודיה, למרות המצב. אני לא רואה סימנים של סגר, מדהים. ממש לא. דוקטור יעקב גורדון בשוודיה, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. תודה רבה לכם. תשמעו על עצמכם.